לפני שנרחיב קצת, אני רוצה שתשמעו קצת אסטרולוגים, חרדים, מתוקים, ותבינו מה העצמה של האסטרולוגיה ושל עם ישראל הקדוש. להבדיל מאסטרולוגיה, אני אסטרולוג מומחה, כל התחזיות העתידיות שאני אמרתי באסטרולוגיה, בדרך כלל הן היו שגויות. אפשר להגיד שכמעט 100% מהתחזיות העתידיות של האסטרולוגיה הן שקריות. אותיות שקר, דרך אגב, שולטות על המדע לאסטרולוגיה. אסטרולוגיה לא באה להגיד עתידות, היא באה לבחון את הדברים בעבר ובהווה. זה חוכמה הכי נפלאה, לבחון את הדברים בעבר ובהווה, להבין אותם לפי איך שרואים של ההשפעה של הכוכבים, אבל זה בכלל לא התחום שלה להגיד עתידות. לעומת זאת, התנ"ך זה ספר נבואה. למעשה הקדוש ברוך הוא, האור והמרחב צמצמו את האור לצדדים, וגם את הרשימו לצדדים, ואת האור, הרשימו המוקף, הם חסמו בחומות, ומעל החומות, שם כתוב את העלילה של כל העולם. והקיצור של העלילה של כל העולם זה התנ"ך, זאת אומרת, התנ"ך... אוקיי, נשמע עוד את הרב, לפני שנגיע למישהו, נשמע את הרב יוסף שני. אבל יש משהו, התמונות שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם מציאות של כוח, כוח מלא אנרגיה. הכוכבים הם לא רק תמונה שבאה להעיר, הלבנה ככה והשמש ככה והכוכבים ככה. התמונות האלה, הכוכבים הם באמת מלאים אנרגיה, יש להם השפעות אסטרולוגיות גדולות מאוד, וזה משפיע עלינו, אם נרצה או לא נרצה. הקדוש ברוך הוא... שני, מקובל אלוקי. ונגיע לעוד בחור חמוד, תקשיבו לו. האדירה של האנרגיה שזורמת אצל בני מזל תלה, מאיפה כל האנרגיה הזאת? טוב, כשאתה קרוב לצלחת, יש לך מה שאתה צריך. למה קרוב לצלחת? מכיוון שתלה הוא ראש לחודשים. כל האנרגיה של השנה נובעת מהזמן הזה, מראש לחודשים. לכן הוא נקרא במקרא חודש האביב, אביב אותיות אב י' ב'. כלומר, כל האנרגיה של 12 חודשים נובעת ומתחילה בחודש הזה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על הגדרה של מזלות, לפי חוכמת הקבלה, אנחנו נכנסים עכשיו לא ללמוד אסטרולוגיה, שזה ללמוד בעל פה כל מיני דברים שקשה לזכור, אלא לדעת. מה לדעת? איך זה בנוי? למה מזלת עליהם כאלה? אז קודם כל, אנחנו מסתכלים על השנה, מי שלמד את זה כבר יודע, בעל פה, אבל לא כולם למדו ולא כולם זוכים, יש כאלה שזוכים ולא זוכים בדיוק. אז ככה, יש 4 עונות בשנה, למה 4 עונות ולא 5 או 6? 4 עונות בשנה כנגד יוד, קי, וו, קי. אוקיי? יוד, חוכמה, היי, בינה, וו. זה רנפין, היי, מלכות. יוד, זה אומר חוכמה, חוכמה, כולם בחוכמה עשית. כל האנרגיה של הכל, הכל נמצא בספירת חוכמה. לכן, האות של ספירת חוכמה זה האות יוד, משם השם יוד קי וו קי, ויוד מה זה אומר? כל האנרגיה מרוכזת כאן. לכן, שלושת המזלות של האביב הם מאוד אנרגטיים. תלה, okay. אז פה מה שהוא אומר, שככה, י' ו' ו' אני קצת אפרש את מה שהוא אומר, אבל ראיתם? חרדים, האנשים מלומדים, אינטלקטואלים, חכמים, נוגעים באסטרולוגיה, וזה חוכמה, זה חוכמה של הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר ככה, י' ו' ו' י' חוכמה, ק' בינה, זה רמפין ומלכות, וכנגד כל אות של השם, שלוש עונות, ושלושה מזלות. אז הוא מדבר, כשהוא דיבר על מזל תלה, שור ותאומים, שהם אביב, זה אביב, הוא אומר, אביב, אב, י' ב', אב זה שורש של 12 חודשים, וניסן זה לשון ניצן, ניצנים נראו בארץ, זה הכוח של התלה, וגם של השור וגם של התאומים. אז אם מסתכלים על התלה,
המתעלה נמצא ביוד חוכמה, בעונה אביב, בספירה חסד, כן? מה שהוא לא אמר פה, הוא אומר את זה כנראה בהמשך, ששור זה גבורה, זה קו שמאל, שור, השברים הם, יש להם קו שמאל, אבל שור זה גם סוד, ותאומים שזה תפארת, סיוון, וככה זה מתחלה. כנגדם כמובן יש את היסודות של אש, אדמה, אוויר, אש זה תלה, אדמה זה שור, אוויר זה תאומים, שבטים ראובן, שמעון ולוי, והשליטים כמובן על תלה זה מאדים, על שור זה נוגה, ועל תאומים זה כוכב, מרקורי מה שנקרא. והתלה, יש פה דבר שהוא קצת הפוך, כי ככל שאנחנו מתרחקים במזלות, כלומר המזל הראשון הצומח זה תלה, לכן מסתכלים על האופק, כי אופק זה הצומח, והמזל האחרון זה דגים. אז כביכול הדגים זה אמור להיות המזל הכי גבוה. ופה אנחנו רואים שהדגים הוא מלכות הכי למטה, של ההי, ההי הסופית של שם השם. אז למה? התלה, כי זה הכוח, מה שהוא אומר פה זה יפה מאוד. הכוח של החוכמה, כולם בחוכמה עשית, זה הכוח של מזל תלה. ולכן מזל תלה הוא המזל הכי טוב, אלה האנשים שיכולים להיות האנשים הכי טובים, הנתינה הכי גבוהה שיכולה להיות. נתינה אינסופית. וכל מזל מוציא לפועל את המזל הקודם. המזל הקודם זה דגים, זה שיא התודעה, וכביכול אנשים הכי טובים, הכי רחמנים, אבל הם לא, הכוח לא מאוזן בגלל שהתלה בא אחריו ומוציא לפועל את התכונות של, של הדגים. כל מזל מוציא לפועל את המזל הקודם. אנחנו רואים שמזל תלה מוציא לפועל את מזל דגים, לכן הם האנשים הכי טובים. ואין מה לעשות, ביוד כבב כה, התלה זה בצד ימין, שור, צד שמאל, תאומים תפארת, ואמצע מה שנקרא, והתלה הוא הספירה הכי גדולה. אנחנו נמשיך להתעסק עם הנושא הזה, פשוט רציתי להביא אנשים מדהימים, שמי שלומד תורה במקביל לאסטרולוגיה, יכול לעסוק באסטרולוגיה, ויש איזושהי אחיזה. ואם לא, אין אחיזה, זה כל הבל הבלים, כמו שאמר הבחור הראשון, שהשורש של אסטרולוגיה זה שקר, זה לא שקר, זה אמת, לאמיתה. ספר יצירה נכתב על ידי אברהם אבינו, והזוהר מדבר, ספר הזה למלאך, אבל צריך להיות בקדושה בשביל להתעסק בזה, בשביל להבין שעם ישראל מעל המזל, אין מזל לישראל, ושכתוב הכה אתכם שפע לחוטותיכם, זה הכוונה, אשים אתכם מתחת לשבעת הכוכבים, אם לא תעצו את מצוותיי. כלומר, האסטרולוגיה חייבת ללכת עם תורה ומצוות. ואם לא, האסטרולוג הולך ומאבד את עצמו, ומתחיל להיכנס לתוך האגו של עצמו, מתחיל להיכנס לתוך איזה שהם דמיונות של... וזה חבל, אבל כי הכל הולך עם התורה הקדושה. ראיתם, כל מה שהבאתי פה, חרדים ואנשים שמקיימים תורה ומצוות, ולומדים מהבוקר עד הלילה, וכתבו ספרים, ועם ישראל קודש קודשים.